היום זה יום פטירת משה וגם יום לידתו. המשמעות היא שמשה רבנו הוא תמיד מופיע. יום פטירתו זה יום לידתו. חכמים אמרו, בכל דור מתגלה האור הזה של משה רבנו, ומה המיוחד באור של משה? זה אור שבו הוא יודע מראש מה יקרה. הקדוש ברוך הוא מגלה לו בסנה, בהוציאך את העם ממצרים, תעמדו נתונים על ההר הזה, הוא יודע שהם יגיעו לארץ ישראל, אף על פי כן הוא פועל כאילו הכל מוטל עליו. הוא מסתכל, הולך לבית פרעה, שזה לא פשוט, ושהוא מעורר את עם ישראל בכל הכוחות ובכל העוצמה, והוא נופל על פניו וצועק ומוסר נפש. מכן הנה מספרך שכתבת, למרות שהוא יודע מה יהיה המסלול. האמונה שלו נותנת לו את הכוח לפעול בכל העוצמות. ככה גם אברהם, אברהם יודע את הסוף, אלוקים מגלה לו בברית בין הבתרים, ואף אחד הוא פועל בכל האנרגיות. אותו דבר מרדכי, מרדכי יודע, הוא אומר לאסתר, רווח מצלה עמוד יודעים למקום אחר. אבל הוא קורע את בגדה ופועל בכל היכולות שלו. זה דבר, אסתר פועל בכל היכולות שלה. וגם אנחנו באותו דבר, אנחנו כולנו ממשיכים את אותו אור, שבה אנחנו בטוחים בגאולה השלמה, ומצד שני נלחמים, מוסרים נפש, חיילים וכולי, כי באמת זה תפקידנו, למסור נפש כמו משה. להביא את אור התורה ולהילחם למען חיי עם ישראל מתוך ידיעה ברורה שהקדוש ברוך הוא בסוף יגאל גאולה שלמה. אמן ואמן.